מסע כזה של שנים רבות, הוא מתחיל ביום שבו אבי חיבק אותי, והיה שם אור והרגשתי טוב. מי זה אלוהי? שאלתי אז את אחותי. אז לא פלא שכלום לא פשוט וכלום לא מושלם כמו בריאת העולם. וכשאימי קרא לי לשוב כי היה לה חשוב, לא שמעתי אותה, ושוב בסוף תחנה בזמן, ותראה אותי קורא לך אלוהי. ועניין אחד לא סגור עליו, אם אתה יש לו למה לא בא אליי. מסע כזה, איך לומר מוזר, ולכל דבר מצאתי לי תירוץ. פעם בגדתי בה וליבך נסגר, סלחי לי כן, עשיתי שטות. אז לא פלא שאנשים שהיו הלכו לדרכם, כי כלום לא מושלם. נהייתי קצת בודד בעולם, תלוי על סולם, חולם וחרמן. ושוב בסתם תחנה בזמן, ותראה אותי קורא לך אלוהי. ועניין אחד לא סגור עליו, אם אתה יש לו למה לא בא אליי. מסע כזה של שנים רבות, ובצומת לוד עוד מתפללים, תן כוחות לעבור עוד יום מול כל שונאינו הגדולים. אז לא פלא שבפיקפן מלא ושופכים את הלב, צוחקים עם בדרן. פתחנו לך מוסך בקרני קניון ביילון, ולא באת לך. ותראה אותי קורא לך אלוהי. בעניין אחד לא סגור עליו, אם אתה ישנו למה לא בא אליי. ושוב בסתם תחנה בזמן, ותראה